פרנקל, פרופסור למתמטיקה. עוד שפרופסור פרנקל, פרופסור למתמטיקה. אז היא הייתה שרה גשם, רוח מים, אש מן השמיים. והיא אמרה שבגלל חווה היא גרשה את שלומית, ובגלל זה היא הייתה אנטי-מגנטית, והיא בגללה אין פרפטום מובילה. כמובן שאנחנו בשעת כושר הכנסנו אותה לבית הספר, לכיתה, ואז היא אמרה למורה, אתה זד, אתה אנטי-מגנטי, תלך מפה. והכיתה מרוצה, עכשיו זאת אישה מבוגרת עם כובע, עם שרשרות ועם חשמלים כאלה, היא מונצחת בחיים כמשל של פרחה שדה בספר שלו. גם מעבר לרחוב ראיתם סרטים, נכון? באדיסון. אדיסון. פרח הסלע. תראים אני עם אדיסון. נורא. מה זאת לך על ההומור הישראלי של שנות האלפיים? את צוחקת מהבדיחות? בטח אני צוחקת. בדיחות, א', בדיחות זה לא הומור ישראלי הנוכחי. אני חושבת שאנחנו יותר סיפרנו בדיחות בעוונותינו. יש עכשיו יותר משחקי לשון שאולי זה פחות מסעיר. אבל ההומור הכתוב, המבוצע, הוא חכם, הוא נועז, הוא ממזרי, והוא קצר. אנחנו תמיד עשינו הכל ארוך מדי. היום כן? זה דור חסר נחת. יכול להיות. אז יש דור הסמסים. מצוינים. יש דברים מצוינים. אני חושבת שהעברית שלנו הייתה יותר טובה, יותר אחראית. אנחנו היו לנו יותר דברים שלא נגענו בהם. יותר דברים שהאמנו בהם. מצד שני זכינו לקהל הרבה יותר הומוגני מהקהל שיש היום. אחמד לא בא היום לעבודה. איי! הזמנתי אחמד אחר. אבל ארצי, הרי לאחמד שלנו קוראים אבדאללה. דווקא לאט כבר שישה עשורים שורדת, ולא רק שורדת אלא גם מככבת או מחכבת. איפה לעשות, בראש או בשולחן? את שואלת את עצמך את השאלה, את עושה איזה חשבון נפש, שואלת את עצמך איך אני עושה את זה, איך אני מצליחה לעשות את זה, אולי איזה... אתה מכיר אותי? אני תכננתי צעד אחד קדימה. מה פתאום? זה יצא כך. אני אוהבת עבודה, ולכן אני חושבת שנותני עבודה הרגישו שאני אוהבת לעבוד. אז אני נעשיתי מקצועית. אבל חברייך למקצוע, שאיכשהו נעלמו מהתמונה, בלי להזכיר שמות, ויש כאלה. הם יותר עצלנים, או הם פחות מוכשרים, או לא. הם לא ידעו, הם לשמור על איזה רוח. יש לי מזל ענק שאני עבדתי הרבה שנים ברדיו, מעט יותר בטלוויזיה, ושמרתי לימי רזון ברדיו, שאינם בכלל, ובטלוויזיה עכשיו אני בהחלט עובדת, אבל שמרתי את האפשרות לשחק על הבמה. וזה שאני היום בתיאטרון, זה בעצם... מה שמבטיח לי, קביעות בעבודה, האפשרות ללמוד בעל פה, לחדד את המוח, לצאת, לא שאני לא משבשת מדי פעם, אבל בסדר, אני עוברת את זה. אתה רוצה לעשות סיבוב מסביב לבית? אני לא יכול לזוז עכשיו. מה קרה? סליחה, אני מצטער. אוי ואבוי לי. שוב ברח לך. שוב ברח לי. איי, אין לי חיתור. אבל אל תספרי לאשתי, בסדר? שהיא לא תכעס. בואי נחזור לילדות שלך. אז ככה, אתה רואה, בערך מגיל שבע אני באותו גובה. השכונה שילדות שלך שינתה את פניה לחלוטין. איזה עצב, איזה עצב, זה לא מצחיק באמת. מה שקרה לזיכרון משה, כמעט לא נשאר לו זיכרון. באמת במצב כזה של אמנזיה מוחלטת, נשארו אבנים שאם רק היו יכולו לדבר היו מספרות כמה התעללו בהם ומה שמו על ראשן. ומשה מונטיפיורי הפך להיות מוישלה. כן, זה באמת עצוב. השכונה הזאת באמת נעשתה מאוד מכוערת, ולא בגלל התושבים. אתה ראית, הילדים נורא מתוקים, אבל זה אנשים בלי שום מודעות ובלי שום תובנה בכלל סביבתית. גם זה דברים שאני רכשתי מאוד מאוחר בחיי, אני מוכרחה לומר. כשבאתי לאירופה וראיתי נופים ואגמים וטיפוח, זה היה לי די חדש. וזה די ירושלמי להזניח, וים תיכוני מצד שני.
תגידי, למה את הכי מתגעגעת בימים ההם? בימים ההם? לדלג את הפרקים שלי? תראה, בוא, אני אתאר לך מצב כזה. הורים עובדים, אני מבינה שאימא שלי מביאים אותי אליה להיניקה בדפוס ירושלים בחוב הסולל, שם היה פלסטיין פוסט, שאחרי זה נהיה ג'רוזלם פוסט. מביאים אותי להיניקה ומחזירים אותי. כבר יש לי תסכול ראשון ברור, ולפי דעתי אני כן מרגישה את התסכול הזה. אחרי זה אימא שלי באה לשנת צהריים, ישנה איתי ונעלמת, כשאני קמה היא כבר איננה. אחרי זה מיליון מטפלות שעוברות בסך, כשבסוף אחי ואני מחליטים להתעלל בה, באחת המטפלות ומחריכים לאכול אותה סבון, שמים לה במרק סבון, ותוקים לה מחטים בכל מקום, בלחם שלה, ממש והיא עוזבת אותנו בחמת זעם. אני מין ילדה כזאת שיום אחד מוצאת מספריים ענקיים כאלה בבית, ובד מגולגל כזה, וזה בד שאימא שלי קנתה כדי להכין סדינים, תבוא תופרת הביתה ותגזור סדינים, ואני לוקחת את המספריים הנוראים האלה, ועושה רק עיגול אחד בזמן שזה מקופל, וכשזה נפתח, זה מחורר. והכל בלי הכרה, לעשות את זה בלי תובנות. מה עשו לך? אני קיבלתי מכות רצח. אני לוקחת מספריים, ואני מספרת את עצמי. ואני מספרת את עצמי עד הנה, ומגיעה לפה, ומפה עד פה אין לי כמעט שיער. ואני משאירה רק כאן. פנקיסטית. פנקיסטית בשנות ה-40. לא נותנים לי ללכת לתנועת נוער, בשום אופן לא. בגלל הדלקת פרקים ההיסטורית שלי. דלקת פרקים שהייתה לי בגיל 8, מגיעה פרופסור קגן, ואני לא חושבת שהיה פניצילין, אז נותנים לי פירמידון, 25 ביום. ואני אצל סבתא שלי, היא קוטשת כל כדור, היא צריכה לכדור הזה להצמיד לי כפית סוכר ותפוז, וכיוון שהיה גם שלג, להביא לי שלג מבחוץ. 25 פעם ביום, אישה אחרי שבועיים התמוטטה, היא הייתה אישה מבוגרת כבר. ואז באה דוקטור קגן, בין היחידות בערך שיש לה אוטו בירושלים, שמה אותי, עוטפת בשמיכה, עוברת ליד הבית של הוריי, משאירה אותי באוטו, אומרת לאמא שלי, להמשיך את הביקור חולים או שאת לוקחת אותה הביתה. אמא שלי נאלצה לקחת אותי הביתה, בדבר ראשון הורידה לי סטירה, אמרה לבלוע את הכדור עכשיו, ומאז אני בולעת כדורים בלי כפית סוכר, בלי להתעלל בשום בן אדם מסביב, ובלי פלח של תפוזים. יש לנו רבי אדם יקר, בו אהבת ישראל תבער, יופי, יופי, בו חש בו בארץ בכל דבר, ובעצמו בברוקלין נשאר. זאת השכונה הגרוזינית של ירושלים, זה הרחוב הגרוזיני. בסוף הרחוב הזה יש בית כנסת גרוזיני שסבא שלי הגבאי. עכשיו יום שישי פה בית הכנסת האשכנזי, יום שישי כל הילדות לובשות פיג'מה ויוצאות עם גרעינים, מפצחות גרעינים עם הפפיטס מבית כנסת אחד עד בית כנסת השני, וכולנו בפיג'מות. שם בערך גרה חנה. חנה היא הייתה ילדה בסדר גמור, 100%, היא דיברה יפה, אבל היה לה איזה משהו לא רצוני, היא הייתה מדברת, חלפת אותה נושא, ואחרי זה ממשיכה הלאה לדבר, כאילו שום דבר לא קרה, והכל היה עובר לסדר יום. עכשיו, תמורת זה שהיא לא תעשה, באמצע שהיא מדברת, אז אבא שלה קנה לשעון, ואחרי חודש היא עוד פעם עושה, אז היא קיבלה אקורדיאון. היא צברה רכוש לא קטן, עד כדי כך שחשבתי שאולי גם אני אתחיל לעשות, מדי פעם אני מדבר, אולי יצא לי מזה משהו. הכל אנשים שאני מכירה, הכל אנשים שהכרתי, זאת אומרת. עכשיו כבר אף אחד. זיהה שאני אישה ועשה ככה, אני נורא שמחה שהוא זיהה שאני אישה. הבית שלנו זה זה? זה זאת היציאה של סבתא שלי, וכאן יש יציאה של השכנים, כאן גדל גם עץ שזיפים קטן שנותן פרי. פה בסמטה בין שני הבתים היה התרנגול שהיה מוכן לקראת יום כיפור, וגם תרנגולת הייתה שנתנה ביצים. כאן עמד לול, היו קצת ריבים עם השכנים שלא כל כך אהבו את התרנגולות, כי הן די מתעוררות מוקדם בבוקר. פה בית הכנסת של הגורג'ים. הנה, זהו. זה בית הכנסת. של הגורג'ים? כן. היום אומרים גורג'ים, נכון? כן.
אני חוזרת לירושלים, אז אני כבר לא יודעת שאומרים גרוזים. נכון. אח שלי הולך לקרוא תהילים ומקבל כרטיסים אדומים וירוקים כהצטיינות על קריאת תהילים, ואני לא נותנים לי ללכת לקרוא תהילים פה. ואני עומדת בצד, אני גם רוצה לקרוא תהילים.